אנחנו נרשמנו היום לבנים והבנות, ואנחנו עושות, אנחנו כאילו, יש לנו תחושה שזה עומד להיות כיף, אנחנו נשאר לגמר. חייבות, כן. ולכל הבנות אנחנו אומרים בהצלחה שהם ישמעו. א' כל, אנחנו באנו כאילו, אנחנו נבוא ונעשה שם שאנחנו נוכל להישאר לגמר, ואנחנו כן נוכל להגיע לגמר ותאהבו אותנו, יהיה טוב, בהצלחה לכל הבנות גם. אנחנו לא חלשות, אנחנו חזקות ונראה הבנות אנחנו מאוד חזקות ואנחנו נראה לבנים מה זה, ואנחנו לא נלך למעמד ההנחה, אנחנו נשאר לגמר כולם ואנחנו נזכה גם בגמר, ואף בת תזכה הביתה ונהיה בהרחקת הקרח. זה מי שזוכה הביתה, אבל אנחנו מקוות שאף אחד לא תזכה אצלנו הביתה, ומי שתזכה הביתה מקוות שתקבל הגלגל הצלה ונהיה כולנו חברותיות עם כתב ביחד, נדבר, נעשה קבוצה בוואטסאפ. נעשה קבוצות, פשוט נמצא לטייל, כל אחד מכאן, פשוט תהיה לנו כיף ביחד, וכן אנחנו נבוא בחג הבא. אנחנו נבוא בחופש הגדול. מי שצריך עזרה אנחנו נעזור. באמת, אנחנו נתן לך את הטלפונים, כי אנחנו חברות טובות ואנחנו הולכים לעזור לבנות באותו כיתה, ואנחנו באותו עיר. באותו עיר, כאן נמצא בת ים, בת ים זה עיר נפלאה. ומי שלא תרצה עזרה ותחשוב שהיא לא צריכה עזרה, לא חשוב, אנחנו נעזור לבנות, ואיתנו מי שלא תרצה, אנחנו חושבות שהיא הביתה זה, והבנות ולשחות הביתה זה לא כל כך טוב. זה טוב, העיקר שנהנינו מהמשחק, העיקר שבילנו, אבל יותר טוב להישאר לגמר. כן, אבל אני מעדיפה, גם אם אני צריכה הביתה, זה ממש לא משנה לי, כי אבל אפשר גם לנצח גלגל ההצלה. כן, וגם אם אני אשחה הביתה, זה ממש לא כל כך חשוב לי, והעיקר שנהניתי, זה סך הכל משחק, זה על... זה תחרות, אבל אתם מה שלמדתם שם. אבל זה מה שלמדתם שם, העיקר שנהניתם, וזה המשחק. כאילו צריך ללמוד, זה רק המשחק. תודה שצפיתם. ביי יוש.